דרך חיים מסוימת, הכומר שידך בין אמו הצעירה אל אבא הזקן, שהיה אלמן זקן, אבל בעצם אין לי שום דבר, שום יחס אל אבא שלי. ככה הוא אמר לי, אבל בזכות יוזף קוביאק, הוא תמיד היה מביא לי את הספרים שלו בגיאוגרפיה, בהיסטוריה או בספרייה, ואני הייתי קורא, בלעתי אותם בשקיקה, והייתי לפעמים אפילו עוזר לו בפתרון מתמטי שהוא התקשה בו. ומה חשב אביך על זה שאתה קורא ספרות פולנית? אבא היה מאוד ליברלי. אבא היה מרשה לי אפילו בגיל הרבה יותר מבוגר לקרוא הכל, אבל על השולחן, לא מתחת לשולחן, לא להכפיש שום דבר. ככה למשל, הוא תפס אותי, זה הוא אמר פעם, הוא מצא אותי בגיל 13 קורא את ספרו של אוטו ויינינגר, אופי ומין. אם הבנתי משהו, אני לא בטוח, אבל כשאבא נדלקה אור אדומה, צריך להיזהר, הוא ידע שלרסן לגמרי, לאסור, אין טעם, אני אצא לתרבות רע. הוא העדיף לעשות איתי ברית, ברית שלום. אתה יכול לקרוא הכל, אבל בגלוי על השולחן, גם אני רוצה לקרוא. ובאיזה גיל התחלת ללמוד מקצוע? אתה למדת מקצוע? מקצוע זה הרבה יותר בגיל מתקדם, אחרי שגמרתי את הקמתי ויסדתי נקודת הכשרה בשנת 34. התחלתי לחפש מקצוע שאוכל להתפרנס ממנה, כי בתור צעיר דתי הייתי מודע שיהיו לי קשיים בארץ, שההסתדרות השתלטה על כל חלקה טובה, ועוד אוי שהופכים להסתדרותניק, שמאבדים את הזהות הדתית, או שאין פרנסה. אז פשוט חיפשתי מקצוע שאפשר ללמוד בצ'יק-צ'אק. ומה למדת? מה? איזה מקצוע למדת? אריגה. ובזה עסקת עוד לפני המלחמה? כן. בזכותה נקלטתי לתקופה מסוימת אחרי עלייתי ארצה בבית חרושת עטה כעובד זמני, בלי כל זכויות, ואכן לא זכיתי לשום זכויות, לא פיצויים, לא שום דבר. אחרי שנה וחצי יצאתי נקי כמו שנכנסתי לבתי חרושת עטה. אבל כאשר היית עוד בפולין לפני המלחמה, לפי מה שאתה אמרת, היית פעיל באיזה תנועה, רצית לעלות ארצה. נכון, רציתי לעלות. באיזה תנועה? תנועת פועלי אגודת ישראל. כאמור, התמונה הזאת שאנשים עומדים בתור ללחם, נחרטה עמוק עמוק בנפשי. שיש אנשים רעבים. ואתה ניסית לעלות ארצה עוד? ניסיתי. באותה תקופה. והיו לי הרבה אישים בעלי השפעה שיכלו להשפיע וניסו להשפיע שאקבל סרטיפיקט, אבל כאמור היו אלה שנים של הווייטבוק, הספר הלבון וההגבלות
וקשה היה להשיג סרטיפיקט. כן, במיוחד בתקופה הזאת של השנים האחרונות לפני המלחמה. אני רוצה לעבור לתקופת המלחמה. איפה היית עם פרוץ המלחמה ומה עשית כאשר המלחמה התחילה? ערב המלחמה ב-39 כל פולין, יהודים ולא יהודים, היו בפחד. כולם היו בבהלה, וכשפרצה המלחמה כולם, לי יוצא מן הכלל, היו בורחים. איש לא נשאר במקומו. ערים ועיירות, כפרים, הכל התרוקן. דרכי פולין, שבכלל לא היו ערוכים למסה כזאת, התפוקקו מרוב אנשים והגרמנים, המפציצים הגרמנים היו יורדים ומפציצים בהם. והורגים ושוב חוסמים את הדרכים, והדרכים היו ללא מוצא. אני נקלעתי ביום שלישי שהמלחמה, המלחמה פרצה, ביום שישי, 1 בספטמבר, ביום שלישי, זה ביום שני, נקלעתי לעיירה זנוחה בשם סטאבי שין, במחוז קליש. ביקשתי כוס מים. בעלת הבית, גברת הולט, אמרה לי דבר חוכמה, אני לא יודעת, אנשים מטורפים, רצים, האם הם לא יודעים, לא רואים, שהמכוניות הגרמניות מהירות יותר מאשר רגליהם הנפוחות. מה אתם רצים? מה אתם מחפשים? לאן אתם תגיעו בכלל? אכן, נשארתי באותה עיירה שקטה, פסטורלית, עד ערב יום כיפור. עד ערב יום כיפור, שבועיים. בערב יום כיפור נתקפתי פחד בלתי נסבר. אני לא יכול להישאר אף רגע. החלפתי את הלבוש המסורתי, לבוש מודרני, ויצאתי לדרך לעיר קליש. התארחתי בבית יהודי ברחוב שופן השש, היינו בדיוק 6 גברים באותו בית, סגרנו את הבית על את כל השערים, למרות שהיו דפיקות חזקות, התפללנו במניין, בדיוק היינו מניין 10 יהודים. למחרת ביום ראשון בבוקר שמענו שבכיכר הסמוכה ברחוב בבינה הגרמנים ירו ב5 יהודים צעירים שמשרתו בביתם הביאו גרמנים, והגרמנים רצחו את 5 היהודים הצעירים. ביניהם היה אחד שאני זוכר את שמו. שמו היה משה פלינקר, הדוד של הנער שכתב את היומן המפורסם, יומנו של משה. משה פלינקר היה אח, היה לו אח עיתונאי מפורסם בינלאומי שחי גם אחרי המלחמה, שמו היה דוד פלינקר.